בדרך שמירת מצוות, הקפדה, שמירת התורה, נעזוב מצוות, שמירת התורה, הקפדה, דבקות בתורה, כל כך נכון. אני לא מאחל לאף אחד להיות בתנאים כאלו, אבל אם אנשים מגיעים למסקנות נכונים כאלו בתנאים, אז כנראה היה שווה למי שקצת מתלבט ולא יודע, אולי ייבחן שמה ויגלה את המשמעות של החיים. כלומר, אני חי כל הזמן ככה לאט לאט, זה שמח וטוב, אין לי זמן בכלל לחשוב למה אני חי, מה המשמעות של החיים. פתאום יש לי פנאי שמה במחשכים של המנהרות קצת לחשוב גם על עצמי ועל משמעות חיי, וזה מה שאני מגלה, וזה מה שכולם מגלים, אז זה האמת. זה בעצם כל אחד צריך לזכור, שאנשים שבאו משם, כן, באו ובישרו לנו את מה שאנחנו צריכים לדעת ולהאמין. המשמעות של החיים של כולנו, של כל אחד מאיתנו, זה שאנחנו חלק מעם ישראל. והתוכן של זה, זה דרך אמונה בחרתי. אז שם בהמשך של הפסוק, אני לא מצטט בדיוק, כתוב, ואת משפטיך שיוויתי. זאת אומרת, אנחנו יודעים את שני הדברים. האמונה, כמו שאמר רבי מקוצק, הוא אומר, יראת שמיים בלאהבת השם זה לא מספיק, לאהבת התורה. אבל אהבת התורה בלי מצוות, הוא אומר, זה לא כלום. טוב, זה הרבי מקוצק היה קצת קיצוני, אבל זה נכון, יש בזה משהו, כן? צריך, אהבה זה התחלה טובה מאוד. כמו שאנחנו עכשיו בפרשת שבוע שלנו, זוכרים את האמירה של רבי, של הלל הזקן לאותו גוי שבא להתגייר. מה העיקר העשה? זה כל התורה כולה. שימו לב, מה שהוא אומר לגוי, מה הוא ממשיך אחר כך? ואידך זיל גמיר. זה היה פיתוי, הוא אומר, שמאי גירש אותו בכלל. אז לא, הוא נתן לפיתוי, אמר, מה אצלנו ואהבת לך כמוך. זה עיקר התורה. אבל אתה רוצה לדעת את התורה באמת? לך למדרשה, לך לישיבה. אם אתה לא תלמד, זה בסוף לא יישאר כלום. אנחנו יודעים את זה, דברים כאלו צריכים בסוף. אז לכן, מצד אחד אני התפעלתי מהגילויים שהאנשים האלו הביאו שם מהמקום הזה, אבל קצת התאכזבתי, כאלו צריך להיות המשך. מה עושים עם זה? מה עם אמונה גדולה, עם משמעות החיים שאתה גילית, מה אתה עושה עם זה? ולא שמעתי עד עכשיו. אני לא ככה. אז אני המשכתי וכתבתי לאגב. צריך להגיד ככה, כאשר הגעתי, הביאו אותי למשפט ולמאסר והכל, אני כבר החלטתי להיות דתי. שמה, במקום שכולם התבוללו, אני בתלמוד תורה כנגד כולם. החלטתי שאני צריך להיות דתי. מעניין, יש הרי תהליכים בתשובה. אנשים חוזרים בתשובה, למה? הם מפחד. אתה נוהג, פתאום אתה רואה רכב נוסע ככה עליך, ואתה אומר, קדוש ברוך הוא, אם אתה תציל אותי, אני מתחיל לשמור מצוות. כן? אז השאלה אם הוא עקבי מספיק, כמו שהאנשים שהיו שם בנובה, בשוחות, כן, ובשיחים, התחילו לצעוק, שמע ישראל, נכון? קראתם על זה, זה דברים גדולים. אבל אתם יודעות ששמע ישראל זה לא מספיק. כן? צריך להגיד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואז יש עוד שתי חלקים אחר כך, קבלת עול מצוות, כן? וקבלת עול מלכות שמיים וקבלת עול המצוות. אז לכן צעקה אחת אינסטינקטיבית, זה יפה מאוד, שיהודי במצב כזה מתנשא וזה מה שהוא מוציא, את הטוב שיש בליבו, שמע ישראל. אבל הוא צריך גם להמשיך, ולהמשיך. אז לכן, כאשר אני הגעתי למסקנה במחתרת, כבר עדיין הייתי במחתרת, אז החלטתי שאני רוצה לשמור מצוות. למה? מעניין מאוד. לא שפחדתי ממשהו שם, אני אמרתי ככה,
אם אני כתעמולתן ציוני קורא ליהודים בברית המועצות להילחם על זכות העלייה לארץ ישראל, צריכה להיות משמעות למאבק הזה. אני מגיע לארץ ישראל בשביל מה? אני רוצה לחזור לשורשים, נכון? אני לא סתם עובר באמריקה בכלל היה בזמנו, עכשיו יש אנטישמיות, אבל בזמנו זה היה, אומרים, אימפריה של חסד. אז להמיר אימפריה של חסד למצב של ארץ ישראל לא כל כך שווה. אלא אם כן, אתה הבנת שאתה חייב לחזור לשורשים שלך. ומה זה שורשים שלך? אברהם, יצחק ויעקב. לכן ככה, באופן שכלי, אני החלטתי שאני צריך להיות דתי. כי אם אני מגיע לארץ ישראל, זה אומר שאני חוזר לשורשים. וככה החלטתי להיות. אבל יש דבר עוד מעניין, יש אצלנו במכון מיר, לפעמים באים חבר'ה אומרים, טוב, אני לא בטוח ממש, וזה, זה סתם מעניין, וזה אני לא מתחייב בשום דבר. מה אנחנו רבנים אומרים? לא מתאים, אנחנו רוצים אנשים שכבר החליטו. ההפך, תשב, תשמע, תסתכל, תחליט, כמעט 100% כולם מחליטים. למה? כי התורה מושכת, מה שחשוב לעשות צעד ראשון. ברגע שאתה עשית את צעד הראשון, אמנם עם האנשים נכונים, לאט לאט אתה נכנס בפנים וכבר לא יכול לעשות. היו הרבה מקרים כאלו אצלי. בכל מקום, אז לכן החלטתי שאני חייב מבחינה תיאורטית להיות דתי, כי אם אני עולה לארץ ישראל, זאת אומרת שאני חוזר לשורשים, ומזה נהייתי דתי. אז כאשר הכניסו אותי לכלא, אז זה סיפורים, יש תשיגו אצל אורי, ספר שלי מבצע חתונה, אני עכשיו מוציא על ספר נוסף, אסיר ציון בציון, שם אני מסביר את התהליכים. בכל מקום, כמה סיפורים, אשתי, סבתא של אורי אמרה, אל תספר סיפורים, אל תספר תיאוריות, אנשים רוצים לשמוע סיפורים, אז אני אספר קצת סיפורים. אז עם ההחלטה הזאת, וכבר קצת עם ההתנסות, כלומר, שיושבים בכלא ועוצרים בכלא, קודם כל יש חקירות, נכון? במתקני חקירה חוקרים, ואז סופרים לך תיק ויש משפט, כן? גוזרים עליך מה שגזרו, בהתחלה גזרו עליי מאסר עולם, 15 שנות מאסר, ניסיון לפגוע בביטחון מדינה, 15 שנות מאסר, ניסיון להשתלט על רכוש ממלכתי, על המטוס שלהם, ו7 שנות מאסר על תעמולה ציונית. זה כל החיים. אחר כך הורידו, נשאר לי 12 שנות מאסר. בכל מקום הגעתי לזה, הביאו אותי לאחרי משפט, כבר עם התיק תפור, לכלא, למחנה. מה זה מחנה? מחנה כפייה. מה זה מחנה כפייה? כמו, אפשר להגיד, כל מחנה, כמו בסיס. צריפים, ומשם האסירים. לא ממש דומה לאושוויץ, כי זה היה ענק. אבל בערך אותו דבר, נכון? צריפים ויש שם אסירים. אז מביאים אותי יהודי, ציוני, שהחלטתי להיות נאמן לקדוש ברוך הוא לקיים מצוות, ואני עומד בפתח המחנה הזה, ואני שואל את עצמי, איך אני אוכל לקיים פה מצוות? הם פה מאות גויים, אין פה יהודים בכלל, אין פה תנאים בכלל, לשום דבר. ברגע שחשבתי, ניגש אליי איזשהו בחורצ'יק, ואומר לי, שלום חבר, מה שלומך? בעברית. הקדוש ברוך הוא מיד שלח שליח, לא יאומן. ברגע שאני חשבתי, איך אני אוכל להסתדר? אז הוא סיפר את הסיפור שלו, הוא אומר ככה, גם הוא נעצר, כן, ודאי יהודי, גם הוא נעצר, לא על פעילות יהודית, אבל שהיה בכלא, החליט להיות יהודי, לשמור מצוות. אבל הוא אומר, הבעיה, אני לא יודע שום דבר, ולא למדתי שום דבר, ואיש לא יכול ללמד אותי שום דבר, כי אני פה בכלא. אבל הוא אומר, אני שמעתי שעצרו בשדה התעופה חוטפי המטוס, יהודים, ואמרתי, אולי אחד מהם כן יודע וידע ללמד אותי להיות יהודי. והתפללתי לקדוש ברוך הוא, וכנראה יש לו זכויות מיוחדות. אז הוא שואל אותי, אתה יודע עברית? ככה מגשש. כן, אני יודע עברית. אתה יודע גם קצת מסורת ישראל? כן, אני יודע.
אתה יודע קצת תורה? כן, אני יודע. אז תלמד אותי. אז עכשיו לא תכירו את הבחורצ'יק, הוא גר על ידי בגבעת שאול, קוראים לו הרב שמעון גריליוס. התחרט, כזה כובע שחור וזה, אבל אז, כן, התלמיד הראשון שלי. ואמרתי לו, תלמד אותי. אמרתי לו, שמעון, אתה מבין, עכשיו זה עוד מעט לילה, ואני יודע שהנוהל במחנות עושים בבוקר השכמה מוקדמת, נפקד ושולחים לעבוד. אז בואו קצת נלך לישון, ואיכשהו בעבודה, שנהיה שם אולי נמצא זמן, אני אתחיל להכניס אותך לעניינים. אז הוא כעס עליי. הוא אומר, אתה לא מבין מה אתה אומר. אני פה מתייסר על זה שאני כבר שנתיים היה בכלא חי כגוי, ואתה אומר, עוד לילה אחת תמתין, אתה חייב ללמד אותי עכשיו. כמו כאילו על רגל אחד. אז לא הייתה כל כך בעיה, כי באמת היקף הידיעות שלי הספיק לעכשיו. אמרתי לו, שמעון, אתה מבין, אנחנו כיהודים, קודם כל צריכים לשמור שבת, אנחנו צריכים להשיג חומש וסידור, ואנחנו צריכים לשמור על הכשרות, וגם אנחנו צריכים להשיג איזה כיפה או משהו לכסות את הראש. אז הוא הקשיב, הוא אומר, אתה לא מבין על מה אתה מדבר. פה זה כלא לאסירים ביטחוניים מסוכנים ביותר, זה אנחנו. ופה שום דבר לא מותר. מה לאכול כשרות? פה מבשלים הכל לכולם, לך תדע מה הם מבשלים. אם לא תאכל תמות. אתה תסרב לעבוד בשבת, ישימו אותך בצינוק, תמות בלי שום דבר. אתה רוצה להשיג חומש וסידור? אין פה דבר כזה, מותר להשתמש רק בספרים, כמה ספרים בלבד, שיצאו לאור באישור של הממשלה, והממשלה אף פעם לא אישרה להוציא חומש וסידור. שום דבר. אתה מבין? איזה אכזבה. שני יהודים רוצים להתחיל לשמור מצוות, והכל כרוך בסכנת מוות. אבל אחר כך הוא אומר, אתה יודע מה? אתה אומר, צריך להשיג משהו לכסות את הראש, יש לי רעיון, הוא אומר. אתה רואה, הוא בחור כזה נמוך יחסית, 1.60 מטר או משהו, אז הוא אומר, נתנו לי בגדי אסיר, לא, אתם לא הייתם במילואים פה בצה"ל. אותו דבר, אנשים נמוכים מקבלים משהו כזה ארוך, לא מידה. אז הוא אומר, אני קיבלתי מכנסיים ארוכים, אפשר, ויש לי גם סכין, אפשר לחתוך חלק מהמכנסיים, ויש לי חוט ומחט. איזה אוצר, ומזה הוא אומר אפשר לתפור כיפות. נכון, חתכנו לו את מכנסיים, וכך התחלנו לשמור המצוות. אבל כאלו, אז מה עוד? זה ככה בחיים. לא תמיד אפשר לקבל הכל ועכשיו. אבל אם אתה ממשיך, כמו שאם אגם מספרת, פתאום היא מצאה סידור. כן, הובילו החמאסניקים הובילו כנראה ממסתור למסתור, בדרך היא רואה סידור. טוב, הם עצמם יעני דתיים, אז הם לא הקפידו. היא לקחה סידור. אצלנו זה היה אסור להחזיק סידור, אבל היא החזיקה סידור כשהיא רוצה את זה. ואז היא מצאה גם כן בחרבות ספר הדרכה של הרב דרוקמן, איך אדם יכול לנהוג בתנאי מלחמה. מה מותר ולא? מעניין. כלומר, זה מה שאני רוצה להדגיש, כאשר אדם רוצה, מחפש, הקדוש ברוך הוא מזמין לידו. אחרים לא מצאו, והיא מצאה. למה? כי היא הולכת ומחפשת, היא צריכה את זה. ככה גם בדיוק אצלי היה. בסוף היה לי את הכל. שברתי שבת, לא שאכלתי כשר לבד, אבל היה אפשר לא לאכול ממש טרפות. לשמור שבת, ללמוד, השגנו חומש וסידור, הכל היה אפשר. אז זה עוד דבר אחד. אם אומרים לך בלתי אפשרי, זה לא בדיוק. עכשיו אי אפשר, אבל לאט לאט אי אפשר. וזה נכון לכל מצב בחיים.